לא יאמן כמה שנים. כיף. מה זה 20 בערך, לא? בדיוק 20. את יודעת, לפעמים נדמה לי שאת הסיפור שלי הכי טוב לספר מהסוף להתחלה. בעצם מי כמוך יודע. אחרי שנפרדנו, גיליתי שאני בהיריון. החלטתי להשאיר אותו. אתה חי חיים שלמים וחושב שאתה מכיר את עצמך, אבל עכשיו אני מרגיש שעד שאני לא אכיר אותו, אני לא יודע מי אני. אתה אבא של אדם? כן. למה? אמרו לנו שאבא של אדם מת, הוא טבע. אבא, פגשת אותה? כן. נראה לך היא רוצה אותי? אתה יודע ששום דבר טוב לא יצא לו במורה שלו המקסימה הזאת, אתה לא יכול להגיד כלום. היא הכללה של האישה הזאת. מישהו אמר לי פעם שאף אחד לא יכול לחזור אחורה וליצור התחלה חדשה לגמרי. אבל כל אחד יכול להתחיל עכשיו וליצור סוף חדש לגמרי. אתה גם יכול.